שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות, אופטיקה מורה מישורית בעיה 2022-5. עכשיו יותר מעניין. שימו לב, יש מורה מישורית אחת, מורה מישורית שנייה, פה אפשר לעשות משחק, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אז מורה מישורית הראשונה, ופה מורה מישורית השנייה, וזווית ביניהם בטא 105 מעלות. 105 מעלות. הנה ככה, 90, הופ, 105 מעלות בין שתי מראות, מה שאתם רואים עכשיו. עכשיו, אני מעביר פה אנך, ולכאן יש קרן הפגעת. הנה, קרן הפגעת, אלפא, 55 מעלות. נו, מה קורה? קרן הפגעת וקרן המוחזרת. קרן המוחזרת. ככה, קרן המוחזרת. פה זווית בטא, הנה, נצייר פה זווית בטא, הנה, ופה אלפא. נו, פה גם כן אלפא, בסדר? למה? כי אנחנו יודעים שקרן הפוגעת, קרן מוחזרת, זווית הפגיעה, זווית ההחזרה, שווים אחד לשני. זאת אומרת, פה גם כן זווית אלפא. עכשיו, מה יש? קרן המוחזרת ממראה השנייה, פגעת למראה הראשונה, נכון? ועוד פעם מוחזרת, הנה ככה. בקיצור, מה אנחנו צריכים לברר? מה הזווית? הפגיעה או זווית ההחזרה ממראה מספר אחד. אם פה גמא, אז פה גם כן גמא, נכון? חוק ההחזרה. זווית הפגיעה שווה לזווית ההחזרה. שאלה היא, מהו זווית גמא? יפה. נו, מה אנחנו יכולים לעשות? נו, נגיד פה זווית x ופה זווית y. למה לא? x, y וזווית בטא. בסדר גמור. מה אנחנו יודעים? שאלפא פלוס x 90 מעלות. גמא פלוס y גם כן 90 מעלות, נכון? הנה, פה זווית 90 מעלות, כי זה ענך, פה גם כן ענך, בסדר? ומסתכלים עכשיו למשולש הזה. סכום של כל הזוויות במשולש 180, אז אני רושם x פלוס y פלוס זווית בטא 180 מעלות. זה הכל. בטא נתון לנו 105. זאת אומרת x פלוס y זה 180 מעלות פחות 105 מעלות, 180 פחות בטא, ואנחנו מקבלים 75 מעלות, זה x פלוס y, נכון? יופי. מה קורה עכשיו? מסתכלים למערכת המשוואות. מה אני יכול לעשות? לכתוב אלפא פלוס x פלוס גמא פלוס y. צד שמאל של משוואה הראשונה אני מחבר עם צד שמאל של משוואה השנייה. צד ימין של משוואה הראשונה עם צד ימין של משוואה השנייה 180 מעלות. אבל x פלוס y זה 75. מה המסקנה? שאלפא פלוס גמא 180 מעלות פחות 75 מעלות. 105 מעלות זה אלפא פלוס גמא, אבל אלפא יש אצלנו, זאת אומרת גמא זה זווית שאנחנו מחפשים 105 מעלות פחות זווית אלפא 55 מעלות, וכמה אנחנו מקבלים? מקבלים 50 מעלות. זה הכל. זה הכל. עכשיו אחרי שאני הסברתי בעיה הזו, אפשר לחבר המון בעיות בנושא, אבל
אני לא עושה את זה. כי צריך להבין בסיס. הנה. למדים פיזיקה. רק בערוץ. אלי גור. ערוץ הכי טוב בעולם. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם, וכמובן, לא שוכחים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב. להתראות.